אני הייתי עולה חדש. וקוראים לי פליפה. אתם יכולים להגיד פליפה? בואו נשמע. פליפה. כל הכבוד, כל הכבוד. סריקה, אפשר משחקת גם? יש לי כדורגל. בטח שאת יכולה לשחק יחד איתנו. לכי תשחקי בבובות. אבל לא, אני רוצה לשחק כדורגל. לך מפה אמרתי לך. לך תשחק כדורגל בארגנטינה. אבל זה כדור שלי. כל פעם שילד מתקרב אליי, אז הוא צועק לי כדורגל, וכולם צודקים. אז אני מבין שזה מין שם כזה שהם המציאו בשביל לצחוק עליי. אז אני הולך משם. מסי הוא הכוכב של ברצלונה, ואני חבר שלו. מה אני אומר? מה אני מספר להם דברים שלא היו? רבותיי העיתונאים, אתם רואים את הילד הזה? הילד הזה שאולי נראה לכם קטן וחלש, זה העתיד של ישראל! בבקשה, אלוהים תוציא אותי מזה. אני מבטיח לא לשקר יותר. אני מבטיח לא להמציא יותר דברים, רק בבקשה תוציא אותי מזה. רק להאמין בעצמי! אני יכול להיות כל מה שאני רק רוצה, אם אני רק רוצה. וגם אתם,